روي برو מילים ולחן מאת מתתיהו שלם. אני זכיתי להיות חניך שלו ברמת יוחנן, ספגתי ממנו את האווירה של הרועים של רמת יוחנן ושל הארץ הזאת. הוא גם לימד אותי להיות רועה כשהייתי נער בן 14 בחברת נוער, ואני שם פגשתי את הרועים הערבים ולמדתי מהם לעשות חלילים, וגם אילקה בא והשלים לי את הידע שלי. הריקוד, ריקוד זוגות, ואנחנו מתחילים ברגל הפנימית, דילוג, שתי ריצות, וזה עובר פעם מהפנימית ולחיצונית, ריקוד שמחה, ושיש בו רק הנאה מן הריקוד, ומרחב על הדשאים של הארץ הנהדרת הזאת. דילוג ושתי ריצות ברגל פנימית, דלג, רוץ, רוץ, דלג, רוץ, רוץ, דלג, רוץ, רוץ, דלג, רוץ, רוץ. קטע השני, החלפת כיוון על ידי סיכול אחורה ודילוג. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזרה, שלוש, ארבע. עכשיו, משקל, קטע השלישי, משקל, מתקרבים ונוגעים אחד לשני, כן, מסתכלים, לוחשים סוד, ומתרחקים, ובשני דילוגים מחליפים מקום. דלג, דלג. החלק הבא, פנים אל פנים, בכיוון ההתקדמות, כאשר הבן נמצא מחוץ למעגל, הבת בתוך המעגל. דלג, סיכול, דלג, סיכול, וסיבוב, סיבוב. זה 1, 2, 3, 1, 2, 3, 7, 8. קטע אחרון, מסתובבים ביחד בסבסובים. כן? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נגמר הריקוד. כל הריקוד מההתחלה עם המנגינה. בבקשה. שם בחיים.